טוב, בסדר לשמוע, ברוך השם, נסיים לכל פה את כל הקהל הקדוש הזה, באמת. השתבח שמו של הקדוש ברוך הוא, שכל עם ישראל מגיעים, ככה לשמוע דברי תורה, מתכנסים בבתי כנסיות ובתי מדרשיות. ובאמת כתוב שאין לו לקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, אין לו לקדוש ברוך הוא אלא ארבע אמות של הלכה. ארבע אמות, כלומר, הקדוש ברוך הוא, מה שיש לו זה ארבע אמות של גמרא, ארבע אמות של הלכה, שיהודים באים ודורשים בתורה, זה דבר מאוד מאוד גדול, שאנשים שומעים את הדברי תורה. וזה דברים מאוד גדולים. בזכות זה שאנשים לומדים תורה, ככה אנחנו מייצחים את האויבים שלנו. אומרת הגמרא, מסכת ברכות, כתוב, ויחנו העם ברפידים. אומרת הגמרא, מסכת ברכות, אמרתי את זה כבר פעם, אבל נחזק את זה, זה על המעלה של הלימוד תורה. אומרת הגמרא ברכות, ויחנו העם ברפידים. מה זה ויחנו העם ברפידים? למה נקרא שם המקום רפידים? על שם שרפו ידיהם ישראל מן התורה, מיד בא עליהם המלאק. מיד שעם ישראל רפו ידיהם מן התורה, בא עליהם המלאק להשמיד אותם. כלומר, כל זמן שעם ישראל עוסקים בתורה, אז בעצם אנחנו מייצחים את האויבים שלנו, אנחנו מעל האויבים ומנצחים אותם, כי התורה יש לה כוח גדול. כל מילה שאדם לומד בתורה זה מצוות עשה מהתורה. כמה זכויות יש לו לאותו אדם שלומד 10 דקות, קורא חומש, קורא זה, כל מילה שאדם עושה זה מצוות עשה מהתורה. כל מילה שאדם קורא בתורה, מצוות עשה מהתורה. אז ככה אומרת הגמרא, כל זמן שעם ישראל לומדים תורה, אז כוחו של עם ישראל גובר, אבל כל זמן שעם ישראל לא לומדים תורה, כמו שאומרת הגמרא, ויחנו העם ברפידים, מיד בא עליהם המלאק. עוד מעט שעם ישראל לא לומדים תורה, בעצם מגיע אותה להם כל לקוחות הסתרא אחרא, ועם ישראל נמצאים בתחתית. עוד דבר יפה על הדבר הזה, של כל הזה, יש עוד משפט יפה שכתוב, ויהי ידיו אמונה, של משה רבנו. כתוב שמתי שמשה רבנו מרים את ידיו, זה נקודה יפה לאמונה. קודם זה היה נקודה יפה ללימוד תורה, עכשיו זה נקודה יפה לאמונה. עומד, כתוב על משה רבנו, כתוב בחומש, וידיו אמונה, אדבוע השמש, נכון? משה רבנו הרים את ידיו, וכל זמן שידי משה למעלה, אז בעצם בגבר ישראל, הייתה מלחמה גדולה, תקציר קצר, הייתה מלחמה מאוד מאוד גדולה בין עם ישראל לבין עמלק, רצו להשמיד אותנו, הייתה מלחמה עקובה מדם, וכתוב שכל זמן שמשה מרים את ידיו, ארון וחור תופסים את ידי משה, וכל זמן שידי משה למעלה, וגבר ישראל. אבל כל זמן שידי משה למטה, וגבר עמלק. כל זמן שמשה מרים, אבל מה הפירוש הוא? מה הפירוש? למה שמשה מרים את הידיים שלו, אז וגבר ישראל, ושמשה מוריד את הידיים שלו, וגבר עמלק. מה ההבדל? אלא כשאנחנו מאמינים במשה רבנו, בקדוש ברוך הוא, משה רבנו בעצם מרים את הידיים לשמיים. מה זה אומר? הוא אומר שכאילו הכל מהקדוש ברוך הוא, משה רבנו בידיו אמונה, דבוע השמש. משה רבנו מרים את הידיים לשמיים. מה זה מסמל? שאני מאמין בקדוש ברוך הוא. כל זמן שעם ישראל מאמינים בכוחו של השם, בגבר ישראל. אבל כל זמן שעם ישראל לא מאמינים בכוחו של הקדוש ברוך הוא, שהידיים של משה למטה, דיינו, שעם ישראל לא מאמינים בכוח השם, אז בגבר עמלק. זה דבר מאוד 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 גדול על האמונה, שאדם מאמין בבורא עולם. הקדוש ברוך הוא, אפילו שיש הרבה דברים קשים בחיים, יש כל מיני קשיים בחיים, יש כאלה שהם בעיות פריון, יש כאלה שהם בעיות בריאות, יש כאלה שהם בעיות פרנסה, יש כאלה שהם בעיות, אין צפור, מפה ועד אמריקה יש בעיות. אבל כשעם ישראל באמת מאמינים בכוחו של הקדוש ברוך הוא, רואים ישועות, יודעים את זה. ישועת השם כערף עין. מה זה ערף עין? ערף עין, כמצמוץ העין, ישועת השם. ישועת השם יכולה לבוא בן רגע, ממש ככה כתוב, ממש כדי מצמוץ העין, כמו הזמן, שהעין ממצמצת, שזה כל כמה שניות העין ממצמצת, כל כמה שניות העין ממצמצת, ככה זה גם ישועת השם. ישועת השם כמו ערף עין, כמו מצמוץ עין, מיד מהר מגיע ישועת השם. צריך לדעת, שמאמינים בכוחו הגדול של קודש הבריחו, הקדוש ברוך הוא לא מאכזב, הקדוש ברוך הוא מנסה אתכם, כמו שכתוב בחומה שלנו, כתוב פה בחומה שלנו, שנעשות את השם, שהקדוש ברוך הוא נותן בעצם כוח לכל מיני נביאי שקר, שיהיה להם כוחות על טבעיים, שהם יעשו אותות ומופתים, כמו הבבא סאלי למשל, שהקדוש ברוך הוא נותן כוח למשל לגדולים, למשל, כתוב על בבא סאלי, הוא באמת היה אדם גדול. אבל יש מקרים שגם הקדוש ברוך הוא נותן כוחות על-טבעיים לנביאי שקר. ולמה? אומרת התורה, כדי לנסות, השם עושה את זה כדי לנסות אתכם, כדי לראות אם אתם עובדים, כדי לראות אם אתם אוהבים את הקדוש ברוך הוא בכל הלב ובכל הנפש. זה הדבר. הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו לראות אם אנחנו אוהבים את השם בכל הלב ובכל הנפש. עכשיו אני רוצה, בעצם, התורה שלנו אומרת כך בפרשת ראה. היא מסבירה לברכות והקללות. אומרת התורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ככה כתוב, את הברכה אשר תשמעו למצוות השם, והקללה אם לא תשמעו למצוות השם. עכשיו אני רוצה, באמת התורה אומרת את הברכות ואת הקללות, אבל בפרשת ראה לא רואים מה הברכות ומה הקללות. איפה שרואים את הברכות ואת הקללות, זה בפרשת כי תצא או כי תבוא, זה בפרשת כי תבוא. שם בעצם רואים מה הקללות ומה הברכות.
כאילו את, ה, את ה, הברכות הם על, אל, הם על הר גריזים. איפה ניתנו הברכות? הברכות ניתנו על הר גריזים, נכון? הברכות של יושב-ראש מברך את ישראל, זה על הר גריזים, ברוך תהיה, ברוך כל זה, זה בהר גריזים ניתנו הברכות. ואיפה ניתנו הקללות? הקללות ניתנו בהר עיבל. עכשיו אני רוצה לקרוא קצת את הפסוקים של הקללות, של הברכות והקללות, כמה דקות שנשאר לנו, בסייעתא דשמיא. עכשיו, זה פסוק, בוא נמצא את זה, אוקיי? אני קורא מהר, בסייעתא דשמיא. ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים, בעובריכם את הירדן, שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין. כלומר, השבטים שיעמדו לברך את ישראל, שנמצאים על הר גריזים, איזה שבטים נמצאים על הר גריזים? זה השמות שלהם, השבטים הם כך, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון ובנימין. ואלה יעמדו על הקללה בהר עיבל, ראובן, גד ואשר וזבולון, דן ונפתלי, כמו שכתוב פה, וענו הלוויים ואמרו, אל כל איש ישראל כל רם, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, תועבת אדוני, מעשה דחרש ושם בסתר, וענו כל העם ואמרו אמן. זה בעצם הדבר הזה, זה עשרת הדיברות. כמו שכתוב, ארור האיש אשר יעשה פסל, זה אחד מעשרת הדיברות. מה כתוב בעשרת הדיברות? אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל, זה כתוב פה, זה אחד מעשרת הדיברות. לא תעשה לך פסל, כל תמונה אשר בשמיים מעל, מה שכתוב פה זה אחד מעשרת הדיברות. ארור מקלה אביו ואימו, ואמר כולם אמן. אומר רש"י, מה זה מקלה? מקלה אביו, מזלזל לשון ונקלה אחיך. מי שמזלזל בהורים שלו, דבר ראשון, זה איסור מהתורה לזלזל בהורים, וזה גם, זה גדר ארור. ארור מקלה אביו ואימו, ארור מזלזל באביו ואימו. זה ממש ממש חמור. כתוב, הוא מקלל אביו ואימו מות יומת. מי שמקלל את ההורים שלו מות יומת, מיתה בידי שמיים. ומי שמכה אביו ואימו, טוב, זה תלוי, אם יצא מהם דם, אז חייב מיתה. ואם לא יצא מהם דם, אז אם הסבא עם רק חבורה, חייב בחמישה דברים, כל מיני בושת ועוד כמה, ריפוי, שבט, בושת ועוד כמה דברים. זה דברים מאוד גדולים. עכשיו בואו נקרא קצת את הקללות, שניכנס לתוך העניינים, הרי פרשת ראה, אנחנו רואים פרשת ראה, אומרים מה זה הברכות ומה הקללות. כאילו כתוב בפרשת ראה, אני אוכל נתן לפניכם היום ברכה או קללה. נכון? כתוב ואני נותן לכם. אבל לא כתוב מה הברכות ומה הקללות. אז שניכנס קצת יותר לעניינים, אנחנו רואים פה. ארור משגה עיוור בדרך ואמר כולם אמן. ארור מטה משפט גר יתום ואלמנה ואמר כולם אמן. טוב, בעצם פה זה כל הדברים של הצדק. אסור להטות משפט גר יתום ואלמנה. צריך להיות ישר. לא, הרי יש פעמים שהדיינים מבקשים, הקדוש ברוך הוא מבקש מהדיינים, לא תגור מפני איש. יש איסור דאורייתא, יש איסור תורה, שהדיינים יפחדו מלהטות משפט. הדיינים צריכים להיות ישרים. מה שמגיע, מגיע. אם עכשיו מגיע העני, אז לא להרחם על העני בדין, אלא כמו שהתורה אומרת. ואם מגיע העשיר, אז לא להרחם על העשיר, כמו שהתורה אומרת. לכן גם נשים לא יכולות להיות דייניות, כי אין להם לב חזק בשביל זה. ויש פה עוד כמה איסורים. ארור שוכב עם אשת אביו, כי גילה כנף אביו. ארור שוכב עם כל בהמה. ארור שוכב עם אחותו בת אביו ובת אמו. ארור שוכב עם חותנתו. יש פה הרבה דברים. ארור מכה רעהו בסתר. מה זה מכה רעהו בסתר? איסור לשון הרע. איסור לשון הרע כל כך חמור, שעל הר עיבל, הר הקללה, שם בעצם הקדוש ברוך הוא הזהיר את עם ישראל שלא יעקו רעהו בסתר, שלא ידברו לשון הרע. בסייעתא דשמיא נלמד מכל, יש פה עוד, אבל אני לא רוצה גם להטיח יותר מדי את העם הקדוש. אז בסייעתא דשמיא כולנו נלמד. כן. בטח, כן, הרב עשה לי בטח. בטח, לא, אמרתי את זה, אמרתי, למשל יש צדיקים, הבבא סאלי, למשל כמו הבבא סאלי, הבבא סאלי הוא צדיק אמת. בטח, הבבא סאלי צדיק אמת. אבל יש אנשים, למשל, לא יודע, כל מיני בבות, ובכלל בזמן יהושע בן נון, היה אנשים שהיה להם כוחות על טבעיים, כל מיני נביאים. אז הקדוש ברוך הוא נתן להם כל מיני כוחות על טבעיים לעשות אותות ומופתים, זה בשביל שהקדוש ברוך הוא ינשא את עם ישראל, לא משנה, זה דברים אחרים. תודה רבה שמעון, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישלח ברכה והצלחה לכל עם ישראל. אוקיי, בסייעתא דשמיא. אז הקדוש ברוך הוא ישלח ברכה ורווחה לכל עם ישראל. בריאות, הצלחה, פרנסה, כל מה שמנסה להצליח, בעזרת השם שנזכה לגאולה כולנו, כן יהי רצון, נאמר אמן.